לפני חודש איבדתי את אבא שלי, יורם ארנבו. הוא היה בן 71, אוהב אדם, איש של אמת. אבא שלי אהב את המקום הזה מכל הלב. הוא לחם במלחמת יום כיפור, הוא לחם ונפצע במלחמת לבנון. הוא האמין ברעיון הציוני, ביושר, בניקיון כפיים, בחלום הישראלי. אבא שלי נולד לציונות הדתית ועזב אותה. בשנים האחרונות, כשזרם אחור ומשיחי השתלט עליה, הוא היה אומר לי שוב ושוב, זה לא תמיד היה ככה. מה שאתה רואה פה לא קשור למי שהיינו. כי זה לא תמיד היה ככה. הציונות של הרצל וז'בוטינסקי ובן גוריון והרב קוק ובגין ורבין לא הייתה ככה. מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל, תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות. מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית נוסדה על ברכי מגילת העצמאות, שהם טוענים שהיא נוסחה בחופזה. נוסחה בחופזה. על החזון הציוני רב השנים הזה נבנתה פה מדינה לתפארת. על החזון הזה מגנים ונהרגים עכשיו הילדים שלנו. ועל החזון הזה מאיימת כבר יותר משנה ממשלה מטורללת, חסרת מעצורים. שאחרי השבעה לאוקטובר כבר ברור ל-70% מהציבור שהיא בזה לעם שלה, שהיא איום קיומי על מדינת ישראל. בשישי לינואר 2023 הכריז יריב לוין על ההפיכה המשטרית. היום אנחנו יודעים שזה היה רק השלב הראשון בתוכנית להחרבת הציונות. אמרו להם, צעקו, הזהירו, הרמטכ"ל התחנן לפגישה והעלובים האלה סירבו. הם שעטו. הם שעטו באמוק של מטורפים. בזו לשלטון החוק, פרקו אותנו מבפנים, שיקורי שררה, הם הזניחו את הביטחון שלנו. והכל בשביל מה? בשביל מה? בשביל כוח בלתי מוגבל, כדי להגשים מטרה אחת, את החזון הפוסט-ציוני. תיאוקרטיה במקום דמוקרטיה, דת במקום משפט, משיח במקום קדושת החיים, כלכלת מקורבים של מניאקים שיודעים שהם מניאקים במקום מנהל תקין, תקשורת, תקשורת של שנאה והסתה במקום חתירה על האמת, ובעיקר מלך במקום ממלכה.
מלך. מלך שכדי לשרוד בשלטון הכשיר את השוליים המשיחיים, את השוליים המושחתים, הביא ויביא עלינו רק חורבן. בימים האפלים האלה, אחרי הטבח והשכול והפליטות, מה המטורפים האלה עושים? הם לוחצים על הגז! הם הופכים את המשטרה למיליציה, מפרקים אותנו עם קונספירציות, בוזזים תקציב, ממשיכים לתקוף את מערכת המשפט, מטנפים ונלחמים בצהל. ועכשיו, השבוע, הם מנסים להסדיר את חוק ההשתמטות באמצע מלחמה! בושה! בושה! הם מתחמקים ממשפחות הנרצחים, זורקים משפחות חטופים מוועדות הכנסת, יאללה יאללה! והם מפקירים את החטופים. והמלך הוא חובר לכהניסטים כדי שהם ירכבו במנהרות בזמן שהוא משפץ את הבריכה שלו בקיסריה. תחזיר אותם הביתה עכשיו, אתה שומע? עכשיו! וביום רביעי הם יוצאים לפגרה. למה לא? פגרה! אז יש לי משהו להגיד לכם, לכולכם. אנחנו לא יוצאים לפגרה. כי אנחנו נמצאים במערכה האחרונה, במערכה המכרעת על דמותה של ישראל. אבא שלי אמר לי שזה לא תמיד היה ככה. ואני פה בשביל להבטיח לילדים שלי שזה לא תמיד יהיה ככה. אנחנו כאן כולנו הערב ובעוד 40 מוקדים ברחבי הארץ, ואנחנו נשאר כאן עד שנעיף אותם חזרה לשוליים ונבנה פה ביחד ארץ חדשה. אנחנו כאן כי אנחנו רעיון שרוב עצום בחברה הישראלית תומך בו. אנחנו הדלקנו את לפיד המחאה, ואנחנו נחכה בנחישות לרוב הזה, והוא יבוא. הוא יבוא, אתם תראו שהוא יבוא. זה יקרה השבוע בירושלים, תעלו לירושלים, ומשם זה רק ילך ויתגבר ויתעצם. גל עצום של זעם ותקווה הולך לשטוף את הרחובות בדרישה אחת ברורה. בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות! אז תרימו את הדגל ותרימו את הראש, כי משטרים אפלים לא יכולים לדכא רעיונות, והתקווה
התקווה היא בת שנות 2000. אנחנו הריבון, אנחנו הציונות, אנחנו התקווה, ואנחנו נמשיך להילחם רק על דבר אחד, להיות עם חופשי בארצנו. תודה רבה.